זה אבא שלי, דני. הוא משוויץ שיש לו BA כי הוא בוגר אושוויץ, ולימים סביב יום השואה הוא קורא היי סיזן. הסיפורים על אבא, הילד, הולך יחף לבד בשלג, החליפו אצלנו לפני השינה את עמי ותמי ושלגיה. אני לא אספר לכם על מה חלמנו אחר כך. במשך שנים אבא שלי דמיין לעצמו איך ייקח יום אחד את אח שלי שרגא ואותי לשם, לטיול בשואה שלו. אנחנו לא רצינו להסתכל לה כל כך מקרוב בעיניים. הכל התחיל כשמשה צימרמן, דור שני בעצמו, פגש באבא שלי. הוא חש מיד שהשואה שלנו היא גם השואה שלו. שלום, בוקר טוב. הוא לא השאיר לנו ברירה. גייס 2 סטודנטים לקולנוע, את הסופרת אמלה עינת, והזמין 7 כרטיסי טיסה לווילנה. אמא שלי, שכבר הייתה איתו שם, נשארה בבית. אני מגיעה מתל אביב, משאירה מאחור לשבוע את החיים הנורמליים. שגי, אח שלי, מגיע בבוקר מצפת. שם הוא חי עם משפחתו. כבר הרבה זמן לא יצא לנו לבלות ביחד. זמן איכות עם אבא. תדעו לכם, דיברתי עכשיו עם בירקנאו על דרגשים אורתופדיים. הוא אומר שאנחנו ישנים בבירקנאו. מוישה, תגיד להם שישנים בבירקנאו. מוישה, אני לא רוצה שום ויתור. אין הנחות. תכף ננחת בליטא. מכאן אנחנו צריכים לחצות 6 ימים, 4 ארצות, 5 מחנות, וצריף אחד בבירקנאו עד השחרור. הגענו לעיר של הגאון מווילנה. שלום. שלום, מה נשמע? ברוכים הבאים בליטא. שלום. אתם יחד עם דני? חייף תבוא גיווניה בסחיימנה. מוסיאנס דידס, מה קרה לך? אבא מעולם לא נראה מאושר יותר לפגוש את חיימס, המדריך הקבוע שלו ליהדות וילנה והסביבה. ישן שבס בין השבושים ולבית שבאל מה זה? עכשיו פונים ימינה, נוסעים לגיא ההריגה? מה זה עכשיו? קצת נוסעים לג'וסלה. כל פנייה כזאת שיוצאים מהכביש נראה לי שלוקחים לרצוח אותנו ביער. נשיקה לאבא שלו. לא רוצה עכשיו נשיקות. ג'סלאי. ביקשו להצטלם על השלט של זו שלו, בואי. מה? זה שלט. הנה השלט של העיירה של הסבא והסבתא. הנה ג'סלאי. תתבוננו בה. זהו. יש לנו ג'סלאי בפנים. הושיע את עמך. רק בדרך לז'וסלה, העיירה של סבא מיישה וסבתא סורליה, נופל לי האסימון. נלכדתי כאן בוון הזה בשבוע ריאליטי על השואה. ז'וסלה היום נראית כמו מקום שאלוהים זנח אותו, שאיש לא רוצה לזכור מה היה בו פעם. חוץ מאבא שלי. חיים, בואי נא. אתם תארי לכם פה, ביום השוק שקק יהודים. בתי כנסת, חנויות. זה מת, זה פשוט, זה בית הקברות. זה בית הקברות של העם היהודי. פה... You must tell him that what they did here was a terrible thing. They digged the graves and looked for golden teeth from the dead people. So first of all, things have to be admitted and then to do something for a better world. בואו תצלמו את הבית של הסבתא. אני מספיק לי, אפשר מצידי לחזור לישראל כבר. אני לא רוצה לחשוב בכלל מה יקרה בהמשך. זה הרי הקדם אירוויזיון פה. הם היו פה כבר, ואמא צילמה את זה, וזה אותו דבר. דני, אתה זוכר משהו? אני חושב שכן, נראה לי כאן. תראה, אורי, לחנות של סולומון עולים במדרגות, אתה זוכר? כשאבא ואחיו הגדול אורי, היחידים ששרדו מהמשפחה שלהם, חזרו לכאן בפעם הראשונה, הם באו לחפש, כמו שאמא שלי אומרת, הוכחות לקיומה של הילדות. עם צמר, בדיוק. הם יוצאים את הדברים, חבר'ה, תרגעו. תדברו בשקט, Меня с Вадимовым висит, что Вадина я шлюпа.
Šljumpa, tako je. אתה שלומפר? מה? שלומפר. Ačiū. Mažas. Labą dieną. Ačiū jum labai. Visko bus gerai. Ačiū, Daug giminės. zadnikas vietą parodo. Nuotraukos tik kad būtų. Nuotraukos, kad būtų. צילמנו כתובת ביידיש. ממש כתובת זה מראה את השורשות של הדבר. דיברת עם אמא? לא, סליחה. ולושקה, וואלה, מה יש לך אתה? ספר של עיריית ז'וס. האיש מאושר. עוד מעט שבת. נוסעים למלון, כן, בטח נוסעים למלון. כן, מתוקה שלי, אנחנו חוזרים מז'וס, אנחנו בקושידר עם הילדים שלך ועם דרישת שלום מחיים והמסכנה שלו 10 בדרך לקובנה. אנחנו נוסעים עכשיו לעשות שבת. הנה הבת שלך, את דרישת שלום משג, הנה הבת שלך. תשתה קצת מים. הלו? כן, אמא. בסדר. מה אני אגיד לך? הנה מתקרבים לביר הולם. ביי ביי. עכשיו אני מציע, היות שאנחנו פעם ראשונה פה מגיעים יחד איתכם לבית שלי, אז נכניס את הדברים למלון, ננסה סיור קטן בסביבה הקרובה. אין לנו פסק זמן בכלל לנוח רגע להתקלח. לא, כל אחד יכול לנוח, אני פשוט, לצורך, לי יש צורך להסתובב קצת, ככה שזה לא מעניין אותי עכשיו לא מקלחת וכל מיני קצת להסתובב, בא לי. אבא, אבל אני יכולה להגיד לך משהו? כן. יהיה לנו זמן להסתובב, אתה פשוט, אתה תתמוטט. לא, אני לא יכול לעמוד נגד זה, אני חייב לצאת, אני חייב לראות את הפינות, את זה, לא, אני מוכרח לצאת. נראה שעבר כבר שבוע, אבל אנחנו רק בסוף היום הראשון. ברגע של חוסר תשומת לב, אבא חומק מעיניי השומרות ונמלט להתחלה המבטיחה. אגדת הילדות שלו. זה הבית שלנו, כל האזור הזה. פה היה גרם מדרגות. פה נולדתי ופה גדלנו, ובעצם מפה יצאנו לגדר. וכאן בעצם, תראו לכם, הייתי יורד לנהר. ובנהר הייתה ספינת נהר עם תזמורת, עם מוזיקה, והייתה מפליגה. כאילו גרת בתוך בומבוניירה או בתוך אגדה. וממש אפשר לומר שזאת היא הילדות האמיתית והטובה. אני לא חושב שיש עוד חיים כאלה נהדרים כשהיו פה. חזרנו לתפאורה בלי השחקנים. שבת בבוקר, עוד לפני הקפה הראשון, אבא מתעקש שנלך איתו לבית הכנסת, לפגוש את מה שנשאר כאן מהקהילה היהודית. שגי מצטרף רק לתפילה. אתה היית בא לפה? לא, הבית כנסת שלנו אחר. מראה לכם אותו. אז זה לא הבית כנסת שלנו, זה לא מעניין אותי. אני משאירה את אבא עם החברים החדשים שלו, ומלווה את שגי בחזרה למלון, בקצה השני של העיר. אז wir der Delegation von Israel und wir wollen weisen die Solidarität auf die Iden, auf die ganze Welt und uns. Wie das möglich, wir so singen der Tikva zusammen. הכנסת, אנטיסמיטים הרבה. Там, где пехота не пройдет, и бронепоезд не пройдет. היי מירה, כיף לחלק? יש לי משהו להגיד לך. שאתה אומר לו שהוא ילך בחזרה ברגל לבד,
בתור יהודי דתי בין כל הגויים האלה שיש צווי קרס בדרך, מה אתה חושב שהוא מרגיש? הוא נראה הכי... אני שאלתי אותו. בטח ששאלת אותו, אבל ברגע שאתה שואל אותו... אתה היית שואל אותי כזה דבר? אני לא ראיתי שום סכנה מיוחדת. היא ממש לא חושב אפילו לא עניין של סכנה, העניין שלא נעים. זה לא נעים, הוא הולך ככה לבד, הוא מרגיש חשוף. אף אחד לא ייגע בו. יופי. מירי, זה סתם מוגזם. אף אחד לא ייגע בו, הוא היה הולך. אולי מישהו ממלמל משהו כמו ש... אתה יודע משהו, זה לא קשור לתוצאה הסופית, זה קשור למה שהוא ירגיש בדרך. אבל אני לא רואה שום בעיה עם העניין הזה. אני ממש לא רואה בעיה. אני גדלתי פה, אני מכיר את המקום הזה. אני כילד יהודי פה הלכתי כל החיים שלי. היה נהדר, כי תצליח מאוד בסוף. אף אחד לא נגע בי, אף אחד לא נגע בי אף פעם. תקראו איזה בניין יפה. אגב, פה נעמו ביאליק וז'בוטינסקי. בוא נסתכל אחד הכיתות, אפשר לראות כיתה? קוקנוס קלאס, אתה רואה את זה? תגיד לה שלאה גולדברג למדה פה. מה אכפת לה מלאה גולדברג? אני לא מבינה מה עובר עליכם, בחיי. פשוט הביאו לה תיק על המוח, היא צריכה בשבת בבוקר להראות איזה כיתות. הנה, כיתה. כמו אורט סינגלובסקי ביום רע. זה היה הגימנסיה מהרמה הגבוהה ביותר שהייתה. היה שוואבס וריאלי. גימנסיה עברית. על טהרת העברית, הציונות ובמידה מסוימת הרוויזיוניסטית. לא עושה שערות מהמילים האלה. כאן יושבים בכיתה שנה אחת. ויאנה, איך אומרים? שנה. ויאנה סמיאטוס, אחר כך היה BA, קיבלתי בוגר אושוויץ, זה באושוויץ, BA. היה לי רופא פרטי, דוקטור מנגלה, הוא היה רופא שלי, המטפל בי. זה הכל היה בסדר. Supranti, viskai? Galvoju, toks linksmo būdo žmogus, todėl jisai gražus ir jaunas. בגלל שאתה שמח מאוד, אתה ככה נראה יפה. עדשו. אתה כבר היית פה, נכון? אז בשביל מה אתה בא לפה? להרגיש בכיתה א', מה שאני מרגיש שאני רוצה להמשיך פה לעשות פה כיתה ב'. זה הכעס שלי. זה הכעס שמישהו התערב בחיים שלי ולקח לי את החדווה ללמוד בית ספר יפה עם נהר, עם הר ירוק. זה דבר עצוב, לא? עצוב מאוד. עצוב מאוד שלקחו אותי מבית הספר, שהרגו לי את אבא ואמא. דני, למה אתה לא יכול לבכות? הלוא זה נורא מה שקרה לך. אתה בכלל מבין מה עשה לכם תבכה? לא, אני בז לאלה שבוכים. ושרעבים ושעייפים. עם בכי לא הייתי משיג שום דבר. בואי אגיד לך משהו. איפה יכולתי לבכות? בבירקנאו, למנגלה לבכות. להורים שלי שלא היו, על מי הייתי בוכה? בבירקנאו, על הרמפה נגמר הבכי, אתה הבנת זה? אתה תהיה בבירקנאו, תעמוד ותפנה את הבגדים של המומתים של הציקלון 2 ועם הסלקציות, אז ילך לך. אחרי בירקנאו אתה תשתנה, הוא ישתנה, כולכם תשתנה. הנה הפתלים. איפה מצאת את זה בליד? שם מצאתי. איפה? שם יש הרבה. אוי. דבר עליי. זה סבתא ישירה. לא רוצה בלידי קצת. אנחנו הולכים עכשיו לפניקולר. אבל רק רגע, תן רגע ליהנות מהנחל. זה נהר, לא נחל. ניאמונס. אתה, במקום להעביר אותי, שאני ארגיש כמו שהרגשתי עם אמא שלי פה בגיל 6 ו7, אתה מאוד תפקד. אתה בכלל לא מנסה לשפר לי את ההרגשה. אתה רק רוצה להרביד. כשאתה נמצא חודשיים בשנה במקום כזה לנהר, שאמא שלך רק נותנת לך תרנגולת שהטילה את הביצה החמה, שידעה שהשמנת והחלב הטוב באים מעבר לנהר. לא ראינו מה זה שימורים, מה זה נקניק, ואני יוצאים אחר הצהריים עם גשם כזה, לכתוב מלינס ויגדס ופטריות. זה נתן את הכוח לעבור את בירקנאו. עכשיו נשים לפניקולר. שב, פלנקין, כל החיים שלך אתה מבלבל לי את המוח על הדאצ'ה, אני יושב בדאצ'ה רגע. טוב לי פה. לא רוצה ללכת למטה האוזן. לא נספיק להגיע למטה האוזן. אז שלא נספיק, שתישרף מטה האוזן. אי אפשר. מצידי. מטה האוזן זה מימד החיים. למה בדיוק זה מימד החיים, הגול נפש הזה? ששם אכלו בשר אדם בישראל. נו, אז יופי, ממש דחוף לי להיות שם. אין שום בעיה. אוי. חייגנו להיטלר בטעות. היטלר? הלו? איפה היטלר? Adolf, wie geht's, ja? Sind hier geblieben noch Juden, ja?
היטלר? תלמידי לקרל יגר, מפקד האייזנס קומנדן. מה אתה אומר? יודן ראוס, הוא אומר. יש לנו משחק. האותיות. א', אושוויץ, ב', בירקנאו, ג', גזים, ד', דכאו, היי, נו. לאבא הייתה אומנת ליטאית שטיפלה בו ובאורי כמו אמא שנייה. אנחנו נוסעים לפגוש את הבת שלה, תרזה, שנולדה לאומנת מחוץ לנישואים, וגדלה איתם בבית כמו אחות קטנה. יצא לאט לאט. אז דני, מז'ה. אורי קסר תרזה הייתה בת 3 כשמשפחת חנוך הלכה לגטו. אבא ואורי לא האמינו שאי פעם יראו שוב את האחות האבודה. אצלנו במשפחה היא ידועה בכינוי העממי, תרזקה דה ממזר. Gracias, Teresa. Musa Teresa. We don't eat. This is so beautiful, it should remain. Mama, tiri que palaupti, nu nėra dar. אצ'ו, איך אומרים? אצ'ו. I'll leave you this cassette, but it's 55 minutes, but we'll see some sections in the video. אני חשבתי הרבה. כל החיים סיפרה וינצה לביתה על המשפחה של אורי ודני. הן היו בטוחות שכולם מתו במלחמה. תגיד לתרזה שאני זכרתי את הכתובת. תרזה מראה לנו את תמונתה של וינצה, ומספרת שלפני מותה נסעה לקובנה להביט פעם נוספת בבית של משפחת חנוך. קדרית. אוקיי, זה נהנה מוקה כלבי. אתה נהנה אצל המשפחה שלך? מה? אתה נהנה במשפחה שלך, חמודי? אני מאושר. אתה נהנה מוקה כלבי. אני מאושר. הנה כבר שגי. איך הוא רץ? בן 70. אנחנו עוזבים את המלון כמו שאבא ומשפחתו עזבו את הבית בדרך אל הגטו. משאירים מאחור את 7 השנים הטובות. פה הייתה תנועה מאוד... אתה צריך לעצור כל פעם לתחנה קבועה ולדבר ככה אנחנו נקטים. תמותו, מה אכפת לי? כמו קיק לבית ספר. אל נדוני להתראות, כי מלחמה יחלום. אבא מוביל אותנו אל כיכר הדמוקרטים. שם נערכו הסלקציות ההמוניות. את הסיפור הזה שמעתי שוב ושוב כשהייתי קטנה, והיה לי ברור שדמוקרטים הם מאוד רעים. לינקס, רייכס, לינקס, רייכס. יום שחור אחד ציוו הגרמנים להביא את כל הילדים והזקנים לכיכר. משם הם נלקחו לפורט התשיעי, מבצר צלבני שהפך זמנית לאתר ההוצאה להורג של קובנה. אורי, שהיה מבוגר מספיק ועבד כשליח בגטו, הספיק להזהיר את אבא מפני הסלקציה. אורי אמר שאני אלך להסתתר בעליית הגג של משרד העבודה הגרמני. כי היית קטן והיו לוקחים אותך. כן, והנה אני בתור בית כזה קטן עולה למעלה, ועל הגג אני רואה משפחות עם ילדים, מחבקים אותם, ואז בערב כבר, ממש חנקו את הילדים שלא יפקו. עלה הגרמני, מצאו את המקום... מה? מה, אני מספר מהזיות בקדחת? אז פתאום אני שומע אלה ראוס, ואני מבין שבמדרגות התחילו להוריד את נשים, ומי שירד שמה היה ברור שהולך למוות. הבנתי שזה מוות. אני לא צריך, באקציה הגשם ולא היה לי זה. ובתוך ההמולה ידעתי שברצפה יש איזה פתח, והפתח הזה יש לו טבעת מושקעת. ובהמולה ראוס, אני פתאום מוצא את הטבעת. ומרים אותה, ולמטה עומד הסס גדול מעשן סיגריה. ובפתח עומדת מסעית, ואני קופץ, ומעוצמת הגוף הסעתי את הגרמני, ואני רץ דרך הפתח של המסעית,
והמשקוף פה דרך הגינות האלה, ממש כאן. ממש כאן, ממש כאן. ורץ והוא יורה אחריי, והוא יורה, ואני שומע את הכדורים. ואני בורח מהמוות לחיים. ובקצה המגרש פה היה בית צהוב. עומד יהודי ואומר, קום הרינגלה, קום. לא יודע מי זה. צדיק. מלאך. ואז אני עולה למעלה בסולם ורואה גג עם סמרטוטים וגיגיות. ונכנס לאחד הגיגיות, מתכסה בסמרטוטים. ואני שומע למטה, מקים את אורי ואת האיש הזה. ואני שומע את המילים, והוא הסופה שטקדיים ברודר. ואז אני שומע את הרגליים של האוקראינים, עולים בסולם למעלה, עולים לליאת הגג, ועם פגיונות דוקרים. במזל, לא עלו עליי. ירדתי למטה, היה לילה, והבנתי שזה הייתה טבילת האש. כמה היית? 9. ומאותו רגע שאני הצלתי את עצמי ממוות בטוח, אני אדם אחר. מוישה, ברחת מהקצת ילדים בחיים שלך. אתה הולך להגיד לי, איפה אני אבכר? על מה? זה לא שטויות. מה כזה? איזה לבכות? על מה לבכות? תגיד לי, על מה נשאר לי לבכות? אולי תסביר לי על מה לבכות? על הנשק הזה ממך את הילדות. מה יש לי לבכות? אני ניצחתי את כל הבסטרדס. מש דוברובסקי, דמינובסקי, נפולסקי. אתם רואים פה למטה הגטו, ופה הלכו למטה. אפשר להפוך את הגטו לעניין טרגי. אצלי הגטו זה היה איזה תרגיל הישרדות, שכל יום נערכתי למבצע מחים, בדיוק כמו היום. נערך לי בשקט, צריך לפתור את זה. מתי ייגמר תרגיל ההסתדרות? ברגע שיגידו מעפר באת ולעפר תחזור. כששאלתי את אבא איך נראו החיים בגטו, במחבוא, סיפר שההורים יצאו לפנות בוקר לעבודות הכפייה. כשחזרו בחושך חיכה להם תמיד מרק חם, שהוא הכין להם מקליפות שמצא מתחת לשלג. יום אחד חיסלו את הגטו, ושלחו את מי שנותרו ברכבות למחנות ההשמדה. בבוקר התקשרה יולנדה, הנכדה של וינציה האומנת, וסיפרה בהתרגשות שמצאה את תחנת הרכבת, ממנה נשלחה המשפחה שלנו למסע האחרון ביחד. אני רוצה להגיד לכם שהסבתא שלה ליוותה אותנו לגטו, הנכדה שלה מלווה אותם כאן באיזה נאמנות, באיזה אהבה. והיא... Меня супланты давали, я не плачу. Почему ты плачешь? Почему ты плачешь? היא בוכה. בגטו וינציה הייתה... וינציה הייתה? הייתה רואה אותה? היא רואה עבר אותנו, דחנה. היא בוכה. טייפ, אג'ינאוקה זה בובוצ'ה. זה נקודה מאוד טרגית. פה יצאה משפחה שלמה לדרך האחרונה. תוך 4 שעות מכאן, 5 שעות, 6 שעות, משפחה מתחילה להתפרק לחלקים. נראה לי. אני חזר פרחים במקום של משפחה נפרדה. אבל זה לא פה אתם נפרדתם, אתם נפרדתם? לא, פה יצאנו בדרך האחרונה. הרכבת באה. רוצים להניח זר, אז הרכבת באה. הייתי רוצה איכשהו לציין את המקום הזה, לא יודע, בין הדברים האנונימיים. הם הגנו עליך, כאילו, זה שאמא ואבא הם הגנו, לא צריכים להתחיל להגן, הם הגנו עליי כל הזמן, ברגע שנולדתי. הקרדיט הזה, שנתנו לי מידע נכון, אנחנו לא יכולים לשמור עליך, הם רוצים להרוג אותך. יופי של מילים. ואני חושב שאם חלילה וחס היה קורה סיטואציה כזאת, אני הייתי אומר לכם את זה גם כן, אותו דבר. אתה אמרת לנו את זה בלי הסיטואציה. מה אמרתי? מה אתה? ליתר ביטחון שיהיה. מה אמרתי? תברחו תמיד. מה
נו באמת, אין סיטואציה אחת, אל תסמכו אף אחד, שאומרים ככה תעשו ההפך. אני זוכר את זה שאמרת להם את זה? יכול להיות. אני חושב שמידע, אינפורמציה, דבר מאוד חיוני. זה דבר ש... צריך לדעת מה קורה. למשל... כל המידע שלנו על השואה בגיל 3, 4 ו-5 הוא לא מידע הכרחי, הוא מידע מאוד בעייתי. כל דפיקה בדלת, אני בטוחה שזה אס-אס. עד היום. הרע ממתין מעבר לפינה. מה לא? איזוס קומנדו. זה שאתה מעביר להם את הפחד הזה... אני לא מביא שום פעם, אני מביא מידע וכלים. חינכתי אותם ורציתי שהם חזקים והם ספרטנים ויש להם כושר סבילות, יכולים לעמוד. טוב, שלי קטן, מסכן, הרסו לו את החיים ככה. נשיקה לאבא שלו, נשיקה. טוב, לא עכשיו להיות איזה סחטן. הכי נורא זה שאי אפשר לצעוק עליו. הוא הכי כאילו, שילם את חובו לחברה ביג טיים. אנחנו עוזבים את ליטא בדרך לפולין. 400 קילומטר, 2 מעברי גבול, 7 אנשים בוואן אחד, 2 בקבוקי מים, מרטין הנהג המכונה ועוזריהם, והשואה כולה עוד לפנינו. יש לנו שם חדש לקפה בישראל. נו? בגטו. זה קפה של בגטים. אני ברות רודיה, לון, רצאו. אבי, תן לי בבקשה חתיכת לחם. את גומרת את ההקצבה שלך ליומיים. אז כל התור הזה אנחנו עומדים. הפקק במעבר הגבול נראה כמו התחלה של סלקציה מאוד איטית. תחנה בטרנספר, בדרך ללאגר. אבא היה בן 10 כשנסע במסלול הזה. 12 שעות, מאות אנשים דחוסים בעמידה בקרונות בקר, עם ילדים קטנים, שאף אחד לא עצר בשבילם את הרכבת כשהיו צריכים פיפי. שעות ההמתנה הארוכות בגבול מחלחלות לתוך הוואן, ונוסטלגיית השואה של אבא מתחילה לצוף בלי שום סדר הגיוני. בלאגר הייתה מילה. למשל, ההסדר שהיה לי, שאלה שחזרו עם אסירים בבירקנאו, מהמרק הדלוח, והעיטו את הצעדים תמורת שאפשרו לי כיסם לתת סירוב ולהוציא את הוויטמין A, B, C, D ואת הקמפאונד הזה, אז ידעו שהם יקבלו אחר כך פרוסה תמורת האטת הצעדים. זה בעצם... אבי, תביא לי חתיכת לחם, אני לא אומרת את זה. עוד לא קרה לי שנתתי לו ביד לחם והוא לא לקח. לא קרה. עכשיו תגיד לי, למה שמו את כל המחנות בפולין? למה שמו את כל המחנות? אושוויץ היה מכרז בינלאומי, ופולין זכתה. היא אמרה שהיא תבנה מסולות ברזל מיוחדות, והיא קיבלה מפעל פיתוח ומענק ולא שילמו מס הכנסה שם. זה היה הייטק אז. סטארט-אפ, אושוויץ היה סטארט-אפ. אני הייתי למשל אצל מנגלה מועסק עבור הצלב האדום, כיוון שהצלב האדום היה בא בתוך בירקנאו, בצריף, הוא היה נותן לי אוכל, מחסר אותי, והם היו בודקים דברים מטפלים טוב. היה לכמה מטרות. אולי הייתי סתם דוגמה לצלב האדום, אני יודע. יש לי בחילה, בא לי להגיד. אגב, אחד הדברים שלא הבנתי, מדי פעם בבירקנאו, לא לצעוק. מישהו הקופץ על הגדר להתחשמל, לא הבנתי מה זה, המוות בלאו הכי יכול לבוא עליך, אתה לא צריך ללכת אליו. אבל אפשר לקצר. אחרי 3 שעות במעבר הגבול, בשביל אבא, האמריקאים כבר הגיעו. לבשתי את קודם כל מדים ותחתונים והכל של הלופטוואפה עם סמלים, עם זה, טייס. התחלנו לגנוב בכמויות בלתי רגילות. תוך זמן קצר ביותר הייתי אדם מאוד עשיר. אבל עם הכושים הייתה בעיה, כיוון שיום עכשיו אחד הם אמרו לי שהם רוצים בנות, לא ידעתי בדיוק לאיזה מטרה. זהו סיפר לי שהייתי בת 10. רגע, מה הסיפור? מה הסיפר עכשיו? שאמרו לו, אמריקאים שחורים, תביא לנו בחורות, תקבל שוקולד. לא, אני לא אקבל שוקולד, הם יקבלו. אני הייתי סחורה, צריך סיגר. ילד בן 11. תגיד, דני, די, למה אתה שואל אותו עוד שאלות? תן לי לצאת, אני רוצה לצאת, אני לא יכולה לצאת עם המדיירים והשוקולד והזונות אתם שאלתם, יחלה בטח. לא אמרתי כלום, אני רוצה לצאת. תראה, שאתה מקבל משימה... אי אפשר להרדים אותו קצת. תשתה קצת. הסכר נפרץ. נגמרו המים. אבא, אני נורא רעבה. ממש קובעת, לא אכלתי כלום. לקראת ערב אנחנו חוצים סוף סוף את הגבול לפולין. לפעמים אני מקנה בשגי שיש לו את אלוהים שלו בכל מקום שבו הוא נמצא. אני מתגעגעת הביתה. צלילי הצ'לו הנוגים שמשדר כאן הרדיו המקומי, כאילו הגיעו בהזמנה למצב הרוח. מתפוצץ לי הראש, יש למישהו מים? מי יכול לנסוע 20 שעות בתוך יממה, בלי להיכנס ללילה, בלי מים?
כבר הרבה שנים שלא נסענו עם אבא לטיולים בשבת, כשאמא הייתה לומדת למבחנים בפסיכולוגיה. כבר שכחנו כמה לא מטריד אותו שאין מים ואין אוכל, העיקר שהבאנו שמיכה וכדור. אני מציע שמחר יקומו ב9. מה השעה עכשיו? עכשיו השעה סך הכל 2, 1:30, 2. אם אני אראה עוד פעם שלט 800 מטר מקדונלד, אוטומטית עוצרים. לא משנה מה. לא משנה אם אכלנו רבע שעה לפני זה. לא משנה. אני בנסיעה הזאת במצב כזה מתחיל להרגיש עוד יותר טוב. אני אשמח מאוד אם נגיע עם עלות השחר לקרקוב, ושנגיע לאושוויץ ונהיה מתורגלים, תראה. אחרי זה הוכשרה הדרך לאושוויץ. Informs that Hanoch Frida and Hanoch Miriam. Yes. They are not there. These two names are not there in these materials. This is my mother and my sister. Oh, I'm sorry, but they are not. And these Maybe are... some of the Germans know what happened. Maybe the names, maybe some SS Nazis, no? Thank you very much. It's nice to see you. Bye-bye. בואי תשבי פה, תשתי שלי, אני לא שותה אותו בינתיים במילא. אני לא רוצה דרך הנשיקה, אני כועסת עליך ואני לא מעוניינת להיות בלי לרכך את זה בכלל. תעשה לי טובה, אני לא רוצה שדברים כאלה יקרו יותר. בסדר, אני מתנצל. לא, אני לא רוצה שתתנצל, אני גם לא מאמינה לך שאתה מתנצל. אני רוצה רק לציין משהו. זה טראומה נוראית בשביל לנסוע ביערות החשוכים האלה כל הלילה. עכשיו אתה נהנה? אתה מרוצה שזה מה שהצלחת לעשות? מספיק שמכונית הזאת נתקעת באמצע הלילה, אז מה אז קורה? לא, אז מה אז קורה? Excuse me, do you have water? לפחות לגבי היום אני אחרי שגם נגיע בזמן, גם... לא, לפחות לגבי היום, יותר דבר כזה לא קורה. ואם צריך לדלג על איזה זבובוף או על שמופוף, אז נדלג עליהם. חסר לך שאמא הייתה היום פה. חסר לחיים שלך מה שהיה הולך פה. mit Gas und mit Gas. עם גז או בלי גז? צריכה לשלם על זה אקסטרה. נכון, אוקיי, גז, אנחנו רגילים לשלם על הגז, יס. אני יכול להגיד לך משהו עכשיו? מותר לי? זה אולי המסע החשוב ביותר בחיים שלי. ואני מבקש, מתחונן, עם כל הקושי, תנו לי לגמור את התוכנית הזו ולתת את הדבר המושלם forever. לא עם קבוצות, לא עם בתי ספר, לא עם אף אחד, עם ילדיי ועם אנשים שאוהבים אותי. הצופים והצופות, צ'רליקה צ'רלי, הם נלכו הרכבות, צ'רליקה צ'רלי, נכנסו למשרפות, צ'רליקה צ'רלי, ויצאו בערובות, צ'רליקה צ'רלי, נחמן מאומה, שטוטוף, לא מחנה מפורסם. עוד אחד שבקרמטוריום שלו נשרפו כמה אלפי יהודים בחודש. כאן צילם ספילברג את רשימת שינדלר. כשיצאנו אבא ואני מהסרט אל הטיילת בתל אביב, הוא אמר לי, את רואה מירלה? החיים יפים. פרידה בת אנה ולייב ומרים בת פרידה ופייבל שהלכו לעולמם עבור הנאצים יימח שמם שרצחו אותם, המלאקים, עוול בכפם. ההיטלריסטים והגרמנים יימח שמם וזכרם, ועוזריהם הליטאים יימח שמם וזכרם, וכל החולרות האלה שיקח אותם והאדמה תבלע אותם. פראון וקינדר ראוס, כאן ציוו על הילדים ואנשים לרדת. האמא פרידה ואחותו הגדולה מרים, על שמה אני נקראת, ירדו. המשפחה החליטה להחביא את דני ברכבת, שימשיך עם הגברים לדחאו. כך יהיה לו יותר סיכוי להינצל. אני לא נפרדתי מאמא. לא הייתה שום פרידה, וזה הקושי. לא הייתה פרידה מאמא וממר עליהם. ומה זאת אומרת לא הייתה פרידה? לא הייתה שום פרידה? היא לא נתנה לך... אני ממש לא יודע. פה היה קטע של קריאת משפחה.
פה נגמרה המשפחה, זה המקום. פה היה מסע טכני, תח, צ'וך. לא לברוח. אתם לא מבינים לא לאיפה לברוח. הייתי בתוך קרון, ואת הקרון הובילו, והאיניציאטיבה שלי שאפה לפייג נוס. תבינו דבר בסיסי ביותר. אם אתה רוצה לשרוד, ויש לך מטרה שאתה צריך להישאר בחיים, אין לך זמן לצער ולכאב ולעניינים, יש לך מטרה אחת קטנה, לעשות עוד צעד בשביל לנצל למצב. וזה הייתה הדרך שלי. אני הייתי רוצחת את הילדות שלי ומתאבדת, זה מה שהייתי עושה, בתור הישרדות. זה ברור לי עכשיו. הייתי מרעילה את כולם ואת עצמי. זה הכל. ואני יודעת בדיוק למה לא רציתי לבוא הנה. אני חושב שאנחנו... אני בכלל לא יודעת, אני לא יודעת אם אני רוצה להמשיך מפה לאושוויץ. בשביל מה לי? בשביל לראות את זה בגדול? אני חושב שהאמונה והתקווה, האהבה הם הכוחות הגדולים. אני חושב שזה מה שאמא רוצה ואבא רצו. שנחיה ונקים משפחות, מסתכלים שם למעלה, ואנחנו מצווים להמשיך את החיים אחרי זה. על מי אנחנו מצווים? על צו הפנימי שלי. ואת רואה בחיים שאינו עושה את הכי טוב, למרות שאין כסף ואין דרק ואין מזבלה. נסענו וראינו ובנינו וחיינו ונהנינו ונהנה ויהיה טוב לכולנו עוד כמה שאפשר. מה אני אגיד לך, אבא, אתה בן אדם מאוד אופטימי. בן אדם מאוד אופטימי, באמת בן אדם אופטימי, אני לא יודעת, אני לא אופטימית בכלל. אני חושב שכל הבקשה ככה זה שאתה רוצה חיים נורמליים. אני לא יודע מה זה אומר, אבל זה ההצטיירות. שכאילו הכל כל כך מסובך ומשולב ורגיש. והתחושה שאני כל הזמן חי זה שאנחנו כולנו ביחד בקטע הזה. שזה שהוא עבר את השואה, זה הגנים כבר, בגנים, זה שאני נולדת. זה לא בדיוק מה הוא אמר, מה הוא דרש, מה הוא לא דרש, זה בבית, זה נמצא. העיניים שראו את הזוועות האלה הסתכלו אליי, חייכו אליי, אותם עיניים. שגי, שנקרא על שם סבא שרגא, גדול ממני כמעט ב3 שנים. לפני שהוא נולד, אבא לא דיבר על השואה. כששגי נולד הוא התחיל לספר, ומאז הוא לא יכול להפסיק. לא ברור עד כמה הבינה אימא, שהייתה בת 20, עם מי בדיוק היא התחתנה. כשהתאהבו בטבריה על שפת הכנרת, היא הייתה חיילת והוא הגיע רכוב על ג'יפ, ישראלי בכל כוחו. אירופה נראתה רחוקה. הם שכרו דירת חדר בתל אביב עם מיטת סוכנות, אבא קנה פיאט 600 והקים קרקס נודד למען היציבות והפרנסה. כשאני נולדתי השואה הייתה חלק בלתי נפרד מהחיים. בלילות הייתי חולמת שאני בורחת עם טלאי צהוב, מדלגת מעל גדרות מחושמלות. בימים אבא לא הפסיק לעודד אותי שאין לי מה לדאוג, כי אני בלונדינית ואני בטוח אעבור את הסלקציות. חיים לחיים נשבר. שהנסיעה הזאת, אם היא תיגמר כפי שאני רוצה, וכפי שאני מרגיש, ואתה אומר, דני, תעשה מה שאתה מרגיש. אני רוצה שתעזור לי. תעזור לי, דיר בלה. אנחנו מגיעים אחרי חצי יום מקרקוב, לאושוויץ. אני רוצה את הלילה, או את מרבית הלילה לעשות בצריף. ואנחנו חייבים להגיע באותו יום למה אתה עושה. אני בספק אם נוכל לשוב בדרך. אבל זה יהיה קטע הכי חזק שיש לו. לילה בצריף. אני מתעוררת לבוקר של שמש בקרקוב ורצה לקנות משהו לילדות. בכל זאת מבחינתן הרי נסעתי לחוץ לארץ. Mr. Mansfeld, is Danny Hanoch from Israel. How are you today? If it's a question of money, we'll pay the money, but I think it is ridiculous to ask for a prisoner from Auschwitz to pay to stay in his own barrack
when the crew is shooting a movie. There should be available electricity. We should pay an electrician, but the gate to Lager Am has to be open for us, and we should be allowed to stay as long as we want there. And we're going tonight to difficult things. We still have to attend Mauthausen and Dachau. So please, don't raise any difficulties. Make my road smooth. Okay, thank you very much, and excuse me that I'm a little bit angry, but I am very tense. איפה התיק שלי, נו? אתה רואה, למה אתה לקחו אותו? מוישה, איפה התיק שלי? אלא, אפשר להיכנס ולזוז, חבר'ה, דיר בא לכם, מאבדים זמן. צריכים להיות ב... כל מה שהפסדתי בבטן. רבותיי, אנחנו צריכים להיות בשתיים באושוויץ. תמיד יהודים מתקבלים באושוויץ, אל תדאג. עוד לא אמרו שם לא לשום יהודי. משהו בתוכניות משתבש. ואבא, בוגר 5 מחנות, צעדת מוות אחת ו3 התקפי לב, מתחיל להיות מאוד מודאג. לא יודעים, כן יודעים, אני לא אוהב את זה. ואני נורא מבקש שמוסד יד ושם, אני בעוד שעה אהיה שמה, שהדבר יהיה מסודר, ואין להם שום זכות לעשות שום קושי. ואני אומר לך, תהיה שמה התפוצצות נוראית, שיזהרו. תודה רבה. שלום. Proszę pana, co pan robi? No, we are making a movie. Yes, I understand, but So you need everything my permission. but You everything need is... my permission. Okay. I don't want... What kind of movie is it? This is the commentary movie about myself. Yes, I understand, but you are very rude towards me. But How do you treat me? Am I animal? No, you're not an animal, Yes, but... you ask people if you... Okay, we'll ask it, okay. Okay, stop, don't make any movie. You see, 100 film crews I had this year. Spielberg, everybody. הוא חשב שהיא לא קיבלה את הבקשה. היא חשבה שהוא יגיע ב3, הוא הגיע ב1, הוא הכין הכל ולא תפס אותה. הוא אמר, היא אמרה, נוצרה מה שנקרא אי הבנה. I don't know your administration. I know how to get along with the SS, but here I don't know. You don't understand? You have to respect me, because you don't understand. You have to, you're not animal, but you have to have a little bit knowledge in psychology that if somebody was a prisoner as a kid here in Birkenau, and he once brought his children, once maybe the last time in their life, to make a movie, so... Why not? Why not? What? This man is a deputy of our director. We don't like this kind of attitude towards us. When you hear that the Auschwitz, gentlemen, when Auschwitz survivor comes, you have to accept anything that he says, because we suffered and you... No, this is your opinion. And therefore, and my opinion is stronger, because I was here and not you. You should say, Mr. Hanoch, whatever you say is right. Don't try to teach me. I don't need your education. Those people who educated me died already. So basta. I will pay you the money and we go to our business. Proszę? Dlaczego nie? Why not? לאט, תנשום, בבקשה, אל תחשוב על שום דבר. תנשום עמוק, תנשום. לחנך אותי. עצור רגע. עצור רגע, ודאי שאתה צודק. זה החוצפה שלי. הייתה את הנבזות? תעשו לי טובה, תעצרו שנייה, תעשה רגע הפסקה, טוב? די, איזי. לא, אל תדבר רגע, תעשה לי טובה. חצי דקה, לאט. לא רק זה, אני רוצה... שנייה, אני מבקש רגע. רגע לשרגע. אז לך רגע, תעזוב אותנו, לך רגע. תנשום עמוק. אני רוצה לסלק מפה. כן. Zwolenie Co ty רוצה? To jest po angielsku wszystko napisane. Dlaczego jest tutaj skrzyni są i tu nie wolno filmować, bo... Jak nie wolno? Przestań. שלחו מהר, כי הם שולחים אותנו איש ביטחון, הם אנשים שמצלם רק בצריף.
אז תלכו ותצלמו לפני שהם מגלים את המוח. אז בוא נלך במקום ללכת קדימה. בואי נלך. אז פה הטרנספורט הגיע, עוד פעם עד מנגלה. ומויה דומה. Rozumiesz? To moja doma. Moja doma, moja doma. Dobrze? Wyłącz kamerę, bo nie wolno wam kamerować bez Widzę. Kamera everywhere. No, wyłączyć i nie kamerować. דני, תעזוב, אתה תהיה רגוע. הנה הרמפה פה. טוב, תתחילו את כל העסק. כאן היה המשלוח הגיע כאן. הקרונות נכנסו פה. שם. אבא היה רק בן 11 כשהגיע לבירקנאו מדכאו. בלי אורי ובלי אבא שלו, יחד עם 131 ילדים שנשלחו להשמדה, וברגע האחרון התמזל מזלם להישאר בחיים ולעבוד במחנה. פה קרה הכל עד הסוף. immediate execution. תלשו, הפרידו, קראו משפחות. אתה בתור ילד ראית את זה? בטח שראיתי את זה, זה היה מחזה יומיומי. חיות אדם. ואם היו גרו פה ה-SS, בבוקר היו שולחים את הילדים לבית ספר, מדשקים לאישה שלהם, רוצים לעבודה, להשמיד אחרים. בואו נעבור לכיוון הקרמטוריום. העבודה של אבא על הרמפה הייתה לפנות ולמיין את הבגדים של מי שנשלחו לתאי הגזים. הוא לא ידע שבאחד המשלוחים האלה הגיע לשם גם אבא שלו, סבא שלי, שרגא, שכיוון שהיה חולה ותשוש נשלח מיד להשמדה. שגי, טוב בוא נגיד קדיש. אנחנו ממהרים אבא? לא, אבל בוא נגיד קדיש. איפה מירי? ועיניי, אני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי, ריבה ריבי וגאלני, לאמרתך חייני, רחוק מרשעים לישועה, כי חוקיך... On papieja, idiot! מלצ'ית, טפר! עכשיו to wszystko. Co ja chcę? Ja chcę, nie chcę. Ja chcę respektu mio papa i mama. No, policja, no cholera, szykach. הגשם ירד בטיפות גדולות והכריח אותנו להתכנס בצריף של אבא מוקדם מהצפוי. יחד איתנו תפסו מחסה שני צעירים גרמנים שעשו טיול שורשים משלהם. Ich habe mich jetzt meine Reise angefangen aus Kauen in Litauen. Und dann war ich in Dachau, Auschwitz, Mauthausen. Das war eine schöne Beschäftigung. Kolossal schreiben, ein kleines Kind, 12 Jahren, für eine Raum. Dumm, Idioten! Sadisten und Idioten. Ja, auch ein Idiot kann einen Mercedes bauen und kann schnell machen Autostraden und einen Schnellzug. Aber Menschlichkeit. They've been keeping here SS women like nurses, taking from the hand infants, throwing them to the wagons. This is your people. These are your people. From I think no. It's not all people was yes. Anyhow, I don't want to ruin your vacation. You came in, we told you, we talked about it. You know something, I know something. Everybody knows something. Dankeschön. Ihnen gute Reise. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. אבא, אתה מרוצה מהמערב? גמרת אותם. זה שני ילדים בני 18 שבאו כן לראות, אז מה, עליהם צריך להתנפל ככה? אוקיי, נו, מתי נצא מפה? השעה עכשיו. נציין פה 10-11. מה השעה? עכשיו 7:30. בחייך, נו. אני לא יכולה לעמוד בזה. אנחנו ניגש לשם, איפה שנכנסתי עם ה... אני רוצה שתיגש איתי שם, איפה שעשו את המספר. בסדר. מוישה, אני הולך לישון. מוישה, אני הולך לישון. בסדר. תקלט אותו, הוא מדבר, נצלם אותו. הלאה, איינשטיין עם בית. הנה, קפו הגיע, אמר לך לישון. מה בא לכם בתחת דוד פיצות? מי צריך היה את זה? יכולים לשבת פה, יכולים לחפש פיצות. אבא, מה? עד שמצלמים, תאכל משולש. לא רוצה שלום. אבא,
תאכל משולש. אבא, אל תיכנס לטירוף. צ'קה, יא תוזק לא יהיה. קח, תאכל משולש פיצה. משולש פיצה. פיצה מאושוויץ. צ'קה, יא תוזק לא יהיה, יא זק לא יהיה. בחיי, פעם ראשונה שאני אוכל פה על הדרגש פיצה. בחיי, לא עלה בדעתי, תראה איזה כיף. לא. לא מתאים לי לאכול עכשיו. מתאים לך מאוד לאכול, אם אתה לא אוכל, אני הולכת. אני רוצה להגיד לכם. לכם ניתן הלוקסוס להיחשף לבירקנאו, לבית חרושת המוות הגדול ביותר ולצריף המוות. הצריף הזה פה הוא כולו מוות, הוא כולו ריח של מוות. פעם עברו פה אלפי אנשים וצעקות שלא שמעו, רק שמעת. שמעת, זזו, אתה שכבת גוף על גוף, גוף על גוף. גם אף אחד לא תעניין אחד בשני. היה הלאגר אלצסטר הקאפו, היו מגלבים, היה הדלי של החרה שהיו צריכים להוציא כל פעם שעבר על גדותיו, ותודה לאל אותי לא הסיקו בזה, והיה תנור שהוא מקים עליו ומשהו קפיצת צפרדיה. היית בבגדים שלך, קינים טיפסו עליך, חיכית לאיזה יום שתוכל להוריד את החולצה ולנער את הקינים. לא היה ערך של זמן, כיוון ששום דבר בעצם לא יכול לקרות מלבד שירגו אותך שתסדר לך קצת אוכל. ואז התקרבו החגים, ובחגים היו סלקציות. והסלקציה הייתה ברורה שמי שנלקח ומספרו נרשם, הוא נועד למוות. היה איזה מקרה שילד שאמור היה להישלח לתנור, הוא נתן את הלחם לחבר ואמר, אני כבר לא צריך את זה. אחרי יומיים עוד סלקציה, באים עם מקל. ומי שלא עמד בגובה המקל, כמובן הלך לתנור. היה עניין להתיש אותך, להרוג אותך, לפרק אותך. עכשיו, יקיריי, אולי תרצו בהזדמנות זו קצת לקבל פרופורציות על החיים, מה חשוב ומה לא חשוב, וצר לי לומר לכם, אני לא מבין אתכם. לא מבין אתכם. לא מבין אתכם את הדאגות שלכם, את הכאבים שלכם, את הפחדים שלכם, את הרעבים שלכם, את העייפויות שלכם. אולי כדאי להוציא אותנו להורג. זה לא. כי אם אנחנו כל כך גרועים, אנחנו פשוט זן נחות. לא עברנו את בירקנאו, ממש. רק קצת. אני חושב שאתם חסרים קצת מידע בעניין זה. אתה עובר את הגבול. לא עובר שום גבול. אתה עובר את הגבול. שהייתם עוברים קצת ורואים שם. אבל אנחנו לא עברנו, אז מה אתה רוצה, שנרגיש אשמים על זה? לא, לא, פשוט. שלא עברנו מספיק, נו באמת. הלו. כן, ליאלה. אני עם סבא בצילומים בפולין. לא, אני קצת קצת מצוננת. תספרי לו שסבא מה נשמע המתוקה שלי? אולי שסבא תגיד. מה את אומרת? אני נותנת לך רגע את סבא, תגידי לו שלום, בסדר? אז נשיקות אהובה שלי, מתוקה שלי קטנה. אני כבר תכף חוזרת עוד יומיים. ביי, מאמי, הנה קחי את סבא. ביי, קוקי. ככה. ליקושה. מה שלומך מתוקה? כן, ואיך את מבלה עם סבתא בזה? הלו? כן, מוצ'קי, מה העניינים? מה פתאום? אנחנו פה בצריף, ככה משוחחים קצת ביחד. עכשיו בצריף, עכשיו זה סבבה, ואוכלים כן? יופי, מי זה? אני לא יודע, אבל יכול להיות שיש לו... הולכים מפה כבר? אני כבר לא יכולה יותר. ותשמעו אחד על השנייה, ולהתראות לילה טוב את הרשת שלו מכולם. אני רוצה שנלך מפה עכשיו, ממש ברגע זה. למה? כי אני לא יכולה יותר. הסימולציה הספיקה לי עד כאן. תחכי בחוץ קצת. תודה רבה. אני חושב שאולי פה הסיאנס הזה לא הצליח. חשבתי שנבוא לכאן משוחררי צרכנו. ישבתי בתוך הכל. אני חושב די, אבא, די. אני לא רוצה ללכת עכשיו מפה.
אין מה לעשות, זה נגמר, אין לשחזר את זה, אתה מבין? אין, אי אפשר יותר, אי אפשר, אין. אני כולי עקוצה, מלאה קולה והצריכים, אני אדם נחות וחלש ועלוב, שרוצה לישון במיטה באיזשהו מקום נורמלי, ולא רוצה עכשיו לנסוע 17 שעות, זה מסע עינויים, מספיק. אתה נהנה, אתה מתפלש בזה, כמה אפשר. לא רוצה, גם אני לא רוצה שניסע מחר אותו למטה אוזן וגודקי חבדר, זה לא ייגמר. אני לא מכירה עוד אנשים שישבו בלילה בדח בג'ירקנאו. מה אתה יכול להיות מאוכזב? באנו איתך עד לפה, אתה לא לבד, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים לקחת אותך מפה לבית מלון נעים, עם אור קטן, ומיטות נקיות ומקלחת, עם שמפו טוב, ולהוציא את כל הקינים ואת כל הג'יפה. ברגע הזה זה לא חסר לי. בסדר, לי זה חסר. תרצה הביתה. רגע, אני מצטער, אני לא רוצה ללכת. נשאר פה. מה אתה רוצה? תישו, אני לא מצטער. אתה לא נשאר פה. נשאר פה. לא, אתה לא. יש לי חדשות בשבילך. בת שלך, מירי, ואני גם, שהיא ממש, זה מכל הלב. היא אומרת לך, אבא, תשמע, אנחנו איתך לתוך המקום הזה, ואנחנו פשוט, אין לנו יותר מה לעשות עם זה. זה גם לא פייר, אנחנו לא נשאיר אותך פה ונלך, זה הרי ברור לך. אבל למה טוב לי פה? לא טוב לך פה, לא טוב לך פה, אתה מבלבל את המוח. האם אנחנו יכולים פה לסיים את המסע? אנחנו קיבלנו כאן כמויות של שואה לווריד לכל החיים. אין מה לעשות, יקטעו לך החיים בצורה הכי אכזרית שיש, אין אכזריות גדולה מזאת, אין. ואנחנו באמת לא מבינים אותך ולעולם לא נבין. ואתה יודע משהו? תשמח. עכשיו מדברת לעניין. נכון, אבל אתה יודע משהו? אתה צריך לשמוח בזה. כי תתאר לך שהיינו צריכים גם אנחנו לעבור את מה שאתה עברת, ואז היינו כולנו מבינים אחד את השני. היית רוצה שזה יהיה? אז אנחנו לא מבינים אותך ותשמח שאתה מוקף באנשים שפויים, שלא יבינו אותך לעולם עד הסוף, אבל יאהבו אותך תמיד. אז יש לך את יודקה ואת מושקה ואת בולקה, שאתה יכול מדי פעם להחליף איתם את חוויות השואה והזוועה. אבל היית רוצה לחיות עם יודקה? היית רוצה לקום בבוקר עם בולקה? לא. תשמח שאתה קם בבוקר עם אמא שאומרת לך, דני, אולי נשתה קפה, אולי נשתה. אז תשמח, אנחנו כן, אנחנו לא נבין אותך במזל גדול. לבירקנאו לא היית אומרת את הדברים האלה. היית נכון, אז טוב שבאנו לבירקנאו, ובוא נלך כבר! אושוויץ הייתה גולת הכותרת, שם היו צריכים לקרות את הדברים, והם לא קרו. וזה עשיתם עוול לי. passport. המפה עברה את השואה. תראי אותה, המפה. שקי, תראה לו שזו העיר. פתאום, היום, קל לי לוותר על הרבה דברים. הגענו לסוף המסע. אבא מוותר לנו על מאטהאוזן, אבל מתעקש רגע לפני שדה התעופה לקפוץ גם לגונסקירכן, מחנה שהוקם במהירות בשטח אוסטריה, לקלוט את המאושרים ששרדו חיים את צעדת המוות. האמריקאים פה אמרו, גונסקירכן, a corner of hell. תעצרו פה, תשמאל, levo, תתה, לא בג'ה דוב, ז'תה.
אנחנו מכבדים את הדיוויזיה ה-71 של צבא ארצות הברית. אמריקה, אמריקה. God bless אמריקה. בוא נלך ללאגר. חשבתי שנגמרו הלאגרים כבר. אבא, אתה יודע איך לחזור? זה לא זה. זה לא זה. זה הנאצים עשו לעצמם, למחנה. מוכרח להיות איזה שריד. חייב להיות פה משהו. עד שלא נמצא פריט, לא נזוז מפה. פה גם? איפה? חייב להיות פה ביער. איפה אתה ממליץ? כל פינה פה היה מחנה. כל היער? כל היער היה מחנה. כאן, בתוך הירוק הזה, התרחשו סיפורי האימה ששמענו לאורך הילדות שלנו. איך בקור כלבים היו כאלה שאכלו בשר של אנשים אחרים, ואיך מפקד המחנה חילק מרק מורעל במנות קצובות, שימותו כמה שיותר. זה היה המחנה הגרוע שבגרוע. מה זה? מינהל. יופי, תביא את זה. זה, מהמחנה. בכלל שזה נח, חתיכה מינהל. בטח, אמרתי לך, יש פה ולפה. מירי, כל הכבוד. עשית לי את היום. במקום הזה היה סוף המחנות והתחלת יחוויסניש. איפה הוגש אינטרסטים? משפחת חנוך עברה עכשיו את כל דרך האיסורים. בשם איגוד אסירי בירקנאו, בשם איגוד עובדי הרולווגן והרמפול, בשם אמני הקסמים ומנקי אסירים, אני מרים לחיים, ולמרות שנחסלתם ממשימתכם ולולנתם איתי לילה על קרשנו, סלחתי לכם במעמד זה. ונותרו כמה מחנות קטנים זהירים. מעולם לא שמחתי כל כך לחזור לארץ, לילדות, לאייל, לשכונה. אפילו דפיקות מסעית הזבל ב-6 בבוקר היו לי מוזיקה של חזרה לשגרה נעימה. כשירדנו מהמטוס הייתה לי הרגשה שמשהו הולך אחריי. כשהסתובבתי רגע לאחור, ראיתי את השואה, יורדת גם היא איתנו. היא נראתה קצת עייפה, מקובצת, כמו בגד ישן ודאוי בארון. כנראה שצימרמן צדק כשהוא אמר לי שאין דבר כזה, ניצולי שואה.